שער נוסף במחצית השנייה. חזרה למכבי נתניה, משחק הליגה החמישי שלא מזמן לו מפגש מול מכבי תל אביב, קבוצתו הקודמת. להרכב נתניה חוזר נועם שואם שהחלים לגמרי מפציעה, וכמו גלם גם עבורו מדובר במפגש מיוחד, שואם פוגש את קבוצת נעוריו. נתניה חסרה היום את לסלוצי המושה, את התקפת הקבוצה יוביל לירון וילנר. למרות המשחק הטוב מול מכבי חיפה, קבוצתו של אברהם גרנד סוחבת איתה לנתניה שני הפסדים רצופים שגורמים למיקומה באמצע הטבלה להיראות ריאלי. מכבי תל אביב פותרת בי צמד הבלמים שלה גדי ברומר הפצוע ומרקו בלבול המושעה, את מקומה ממלאים מייקל אמנלו וג'פרי ישי. שרבי, אין שם נבדל. שלומי דהן עכשיו בצד שמאל יכול לשחק עם זוויטי, מעדיף לבעוט. בעיטה מסוכנת. ושוב, מעל המשקוף של שקראובר. הרבה כישרון יש לשחקן הזה שחוזר לנתניה לאחר שהות בבורוסיה דורטמונד, בעיטה יפה, עדיין 0-0. קוביקה יגיע ראשון אל הכדור. דהן בעקבותיו עושה לו חיים קשים, שולח רגל, אבל עדיין קוביקה עם השליטה, עכשיו ההגבהה, הנגיחה הזו של דוד רביבו. כמעט ראינו כאן יתרון ראשון במשחק של הקבוצה האורחת. קוביקה שבדרך כלל אמור לקבל את ההגבהות האלו, הפעם מוסר מצד שמאל. רביבו נכנס טוב, אבל מחטיא. חלפון, ג'פרי ישי, צריך להיזהר מתנאי המגרש הלא כל כך טובים, מסירה רעה של ישי. עכשיו שלומי דהן הולך קדימה, ינסה לעבור את המנלו, נכנס להרחבה, תבוא הביתה. עצירה ברגע האחרון של ישי, תנאסה משאיר את הכדור לדרקו רייסודר, שוב דהן, שוב תנאסה. נסה בכוח נתניה להחליף מסירות בתוך ההרחבה, היא מצליחה! יש טראובר מאגרף מצוין את הכדור. דרקו רייסודר עם הכנסת הכדור לשלומי דהן, לא מתמהמה, שולח כדור טוב. יש טראובר עם משחק מצוין באמצע השבוע, תנאסה גם הפעם. סודר. עכשיו אמנלו קצת מאבד את שיווי המשקל שלו, וילנר נכנס להרחבה ויש כאן כדור עונשין לזכות מכבי נתניה. הנה שוב העבירה הזו של אמנלו, עבירה שבוצעה מחוץ לרחבה, כדור עונשין לא היה צריך להיפסק כאן. ועכשיו גלם עם האפשרות לפגוש מול קבוצתו בעונה שעברה, גלם קובע 1-0 בדקה ה-39 של המשחק. גם עם שערו הראשון העונה, מקצוע מושלם של הבעיטה הזו. בן דיין, הרחקה לא טובה, נועם שואם נמצא במקום כדי להחזיר את הכדור לתוך הרחבה של שטראובר. עכשיו הבעיטה, שטראובר מנסה להגיע לכדור ולא מצליח. לירון וילנר, האיש שגרם לכדור ה-11 לפני שתי דקות, הוא זה שמעלה את קבוצתו מכבי נתניה ל-2-0. גם בשער הזה מעורב אחד שמכיר טוב את מכבי תל אביב, נועם שואם, עם המסירה הארוכה, ההורדה של דרקו רייסודר לווילנר, בלי לחשוב הרבה, משגר כדור חזק ומדויק אל הפינה השמאלית של שטראובר. קוביקה, עם השמירה של ורניה שהוא מצליח להעביר את הכדור לבן דיין, עכשיו ההקפצה להרחבה, מכבי תל אביב חוזרת למשחק, 2-1, גיא צרפתי. המסירה של בן דיין וצרפתי, בין אם הוא עולה בהרכב או לא, ממשיך לעשות את העבודה שלו. קוביקה מצליח לברוח לברניה, יש בסיס מחכה למסירה במרכז, עכשיו קוביקה נכנס להרחבה, מקבל את הדחיפה הזו משרבי. קוביקה לא מאמין שצור לא נותן כאן כדור עונשין. המגנים בליגת טלפון מנסים לעצור את קוביקה בכל דרך. רואו את הכניסה הזו של שרבי שספק אם בכלל ניסה להגיע אל הכדור. לוז לא מצליח לשמור על הכדור, וילנר מול חלפון מנסה להפקיע את שטראובר, האם זה ייכנס? נראה שזה היה בדרך למסגרת. שטראובר ברגע האחרון מציל לקרן. איזו מחשבה נהדרת מצידו של וילנר. רואו את הביצוע הזה ממחצית המגרש, כמעט הוא מפקיע את לירן שטראובר, רק זה היה חסר למכבי תל אביב. הכדור הזה מסוכן מאוד, 3-1, זה היום של לירון וילנר, איזה שער מדהים!
זינסקי לא מצליח להגיע אל הכדור הזה, ווילנר עם עצירה אחת בחזה ומספרת יפהפייה אל הרשת הגבוהה של שטראובר. תמד לווילנר, שערו השלישי העונה. וזינסקי מריץ את אנג'י קוביקה. קשיס מקבל יפה בין שני שחקנים. שרבי לא מוותר. עכשיו קוביקה חותך למרכז ברגל ימין עם כדור, כדור עם הרבה רגש. והרחקה לקרן ברגע האחרון. תגובה נפלאה של ערן שיינזינגר. אופיר חיים שנכנס לפני דקה אחת מקבל הגבה נהדרת מקוביקה, אבל הכדור של חיים הולך למרכז השער. זה מקל את העבודה של שיינזינגר. נתניה מריצה עכשיו את וילנר, דהן בצד השני, אבל גם חלקון וגם בן זינסקי רואים עכשיו את הגב של וילנר. אולי יפה מאוד של וילנר. עובר כמו גדול את חלקון ובן זינסקי. חיפש את המסירה, ראה שאין כל כך למי להגיע, והלך על ביתה. וזהו הרגע המאושר של מכבי נתניה שמנחילה למכבי תל אביב הפסד ליגה שלישי ברציפות. נתניה עם ניצחון שלישי בארבע. שוב. הוא בבוע, חזן עודף.